אנחנו נפתור שאלה עכשיו בטריגונומטריה, זה מועד קיץ, מועד קיץ א', 2012, שאלון 581. טרפז שווה שוקיים, ABCD, כן. חסום במעגל שמרכזו M, מרכז המעגל M. הבסיס AB הוא קוטר המעגל. אלכסוני הטרפז נפגשים בנקודה L, המשך ML חותך את DC בנקודה K. בסדר. נתון זווית BAD שווה אלפא. BAD כל זה זה אלפא. נרשום אותה, תכף נתייחס. הבא באמצעות אלפא את היחס KL חלקי LM. KL חלקי LM. אז בואו נראה איך ניגשים לשאלה כזו. קודם כל לפרוס נתונים בשאלה שיהיה לנו עם מה לעבוד, לא לחפש את הפתרון. אמרו לי AB זה קוטר, זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות. הנה זווית היקפית, הזווית הזו, ADB. מאותה סיבה גם זווית ACB היא 90 מעלות. זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות. אני מתבונן במשולש ADB, יש לי פה 90, יש לי פה אלפא, זו תהיה 90 פחות אלפא. מאותה סיבה גם זו. הזווית הזו, יש משולש ישר זווית 90, כל זה אלפא, כן. זווית A וזווית B שוות. זוויות בסיס שוות בטרפז שווה שוקיים. אז גם זו אלפא, כל זה. זווית B כולה. אז 90 פחות אלפא זה הזווית הזו. אז אם אני נמצא פה כבר, אני רוצה לבטא, זו נקרא לזווית A1, אני רוצה לבטא את זווית A2. זווית A כולה היא שווה אלפא, זווית A2 היא שווה אלפא, כל הזווית פחות הזווית הזו, פחות A1, פחות 90 מינוס אלפא. זה אלפא מינוס 90 פלוס אלפא, שזה אומר שני אלפא פחות 90. אז אני רושם פה, שני אלפא פחות 90. ללכת ולהתקדם ולמלא את השרטוט בכל הזוויות. 90 מינוס אלפא וזו 90 מינוס אלפא. זוויות מתחלפות בין מקבילים שוות. זו 90 מינוס אלפא, גם זו 90 מינוס אלפא. זוויות מתחלפות. כמו שאנחנו רואים, נוצר פה משולש שווה שוקיים, זה תמיד יקרה בטרפז שווה שוקיים, שהקטע הזה שווה לזה. והקטע הזה שווה לזה. גם השוקיים שוות, AD שווה ל-BC כמובן. למלא את כל הזוויות. רגע, פה היה לי משהו? כן. תסתכלו, אני ממלא, אפילו אני לא יודע אם זה קשור לשאלה, אבל בסוף הכל קשור לשאלה. תסתכלו, זה משולש שווה שוקיים. M זה האמצע, כי זה מרכז המעגל, ולכן זה אמצע קוטר. AB זה קוטר. אז אם ככה, אם זה אמצע, אז זה תיכון. אם זה תיכון, אז זה גם גובה. זה גם חוצה זווית. אפשר לעשות סכום זוויות במשולש הזה, 90 מינוס אלפא וזו 90, זו תשלים ל-180 מעלות במשולש הזה, ולכן אלפא. מאותה סיבה גם זו אלפא. ופה זוויות קודקודיות, אלפא. אלפא. גם זה מאותה סיבה. למה פה 90 מעלות? פה זוויות קודקודיות, אני רואה שזה חוצה זווית, משולש ושוקיים, ולכן הוא גם גובה וגם תיכון. אני לא אסמן כבר. ככה אתם צריכים לגשת לשאלה, למלא את הכל בנתונים. עכשיו, ברגע שיש לי את כל הזוויות, זאת אומרת שאני יכול להתחיל לעבוד. אמנם אין לי צלע, אני אבחר מה הצלע. עכשיו אני ניגש לפתרון. לחפש את הפתרון, לא לפתרון. אני צריך לבטא את KL ואת LM. KL ואת LM. אני מחפש לקרוא למישהו פה ב-X, כדי ללכת ולהתקדם. ללכת להתקדם. רק שנייה, אבל עוד לא השלמתי את הזוויות, אני רוצה גם פה. אתם רואים? הזווית הזו אפשר להשלים אותה, פה זו זווית ישרה, אז זו אלפא וזו אלפא, זו תהיה 180 מינוס 2 אלפא. בסדר? לא יודע אם אני צריך אותה, אבל להשלים. אני רוצה משהו שישמש אותי כדי לבטא את LK ואת LM. אני אקרא לשוק של הטרפז X, אז גם זו X, כי זה טרפז שווה שוקיים.
המטרה שלי לבטא את LA, LK ואת LM בעזרת X. ואז מה קורה? כשיש יחס, יהיה פה X למעלה, X למעלה, הוא מצטמצם, ואני אקבל תשובה רק עם אלפא. סינוס אלפא, קוסינוס אלפא וכל אלה, אבל עם אלפא. עכשיו אני אראה לכם משהו תיאורטי, אני לא אעשה אותו, כי זה בדרך כלל תלמידים יתגלגלו לזה ויגיעו לפתרון בדרך ארוכה יותר, אחר כך נראה את הדרך שלי. יש לי את X ויש לי פה זוויות. ברגע שיש לי משולש עם כל הזוויות ויש לי את X, אני יכול לבטא במשולש הזה למשל, אני יכול לבטא את AB. נכון? יש לי פה משולש ישר זווית, יש לי פה את כל הזוויות, יש לי X. אני יכול לבטא את AB באמצעות X. ואז אני יכול ללכת למשולש הזה, BM, BM זה חצי AB. יש לי זוויות, יש לי את זה, את BM, אז אני יכול לבטא את LM. אותו דבר אני יכול ללכת למשולש הזה, ואז אני מבטא את LM באמצעות X. אותו דבר אני יכול ללכת למשולש הזה, DCA, ADC, זה. יש לי זוויות, יש לי X'ים, באמצעות משפט הסינוסים, X חלקי סינוס 90 מינוס אלפא, שווה DC חלקי סינוס זו, אני אוכל לבטא את DC. אם ביטאתי DC, אז לחלק לשתיים זה DK. DK, את זה DK נבטא באמצעות X, ואז אפשר למצוא לבטא את KL. וזאת תהיה דרך ארוכה והיא חשובה, כי בדרך אתם תפתרו הרבה זהויות טריגונומטריות בדרך. אני אראה לכם דרך פשוטה יותר. אני מחפש את KL חלקי LM. בואו נסתכל רגע, טלס, הרחבה 2 של טלס, שעון חול. בואו נסתכל. DK זה ככה. שעון חול הזה. DKLMB, זה. נכון? DK מקביל ל-MB, זה טרפז, הבסיסים מקבילים. מכאן נובע שמה? KL, KL חלקי LM, הנה KL חלקי LM, שווה, נחליף תוש רגע, KL חלקי LM שווה ל-DL חלקי LB. DL חלקי LB. DL חלקי LB. זה הרחבה 2 של טלס. זה חלקי זה שווה לזה חלקי זה. אבל רגע, LB ו-LA שווים. LB ו-LA שווים, אז אני אחליף את זה ב-LA. אז בעצם היחס KL ל-LM, KL חלקי LM, זה בעצם היחס בין DL ו-LA. היחס בין DL ל-LA, הנה. זה היחס המבוקש, KL חלקי LM. אני נמצא במשולש הזה. יש לי את כל הזוויות ויש לי X. אני לא יודע אם אני צריך בכלל את ה-X הזה. אני יודע שסינוס זה משולש ישר זווית. כן? זה משולש ישר זווית. סינוס של הזווית הזו שווה ל... DL לניצב הזה, ניצב שמול הזווית, חלקי היתר, חלקי LA. שזה בעצם היחס המבוקש, כן? זה, זה, זה. אז הנה, פתרתי. ביקשו את היחס הזה, היחס הזה שווה ליחס של הצלעות האלה, והיחס הזה, לפי המשולש הזה, זה סינוס 2 אלפא מינוס 90. פתרתי ב-90% מהשאלה. זה היחס. רק מה, אנחנו לא יכולים לאשר יחס כזה עם אלפא ועוד 90, אלפא פחות 90. תראו מה אני עושה. בהנחה שכולנו יודעים מה הזהות של סינוס 90 מינוס 2 אלפא, שזה קוסינוס 2 אלפא. בסדר? אני אעשה פה, אבל אין לי, יש לי פה 2 אלפא מינוס 90, אני אעשה הפוך. 90 פחות 2 אלפא, אבל מה קורה אם אני מוציא משהו החוצה, או הופך סוגריים, צריך להוציא מינוס החוצה. אז זה סינוס מינוס 90 מינוס 2 אלפא. מה קורה עם סינוס? אם יש לי סינוס של מינוס משהו, מינוס אלפא, האם אני יכול להגיד שזה סינוס אלפא, או שזה מינוס סינוס אלפא? מי שמכיר את הזהות צריך לדעת, זה סינוס מינוס אלפא שווה לסינוס, סליחה, למינוס, סינוס אלפא. סינוס מינוס זווית שווה למינוס סינוס אלפא.
אם אני לא זוכר את זה, אבל אני יודע בעיקרון שסינוס מינוס אלפא אפשר להחליף בסינוס אלפא, רק אני לא זוכר אם זה מינוס סינוס אלפא או סינוס אלפא. לוקחים את המחשבון, עושים, לדוגמה, סינוס 30. סינוס 30 יוצא לי חצי. סליחה, בוא נעשה סינוס מינוס 30. תעשו סינוס מינוס 30, יוצא לי מינוס חצי. וסינוס 30 יוצא חצי. יוצא חצי. אז אם אני רוצה שזה יהיה שווה לזה, אז אני צריך להוסיף פה מינוס. כלומר, במילים אחרות אני מבין שהסינוס מוציא את המינוס החוצה. זה הזהות, בסדר? אז בעצם אני יכול להוציא את המינוס החוצה. זה יוצא מינוס סינוס 90 מינוס 2 אלפא. כבר סגרנו שסינוס 90 מינוס משהו זה קוסינוס המשהו. אז מינוס זה קוסינוס המשהו. זו התשובה. אז בהתחלה הסברתי לכם תיאורטית איך אפשר לעבור ממשולש ממשולש לבטא את LM ואת LK, אבל פה פתרתי לכם את זה בדרך הזו. ולמה זה? בזכות זה שאני מפזר את הזוויות בצורה מסודרת בכל הסרטון. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.